אז קוניצ'ווה, היום נעשה טעימות נשנושים. אז חברים שלנו היו בטיול וקנו לנו נשנושים מאזור מסוים ביפן. איוואטה. איוואטה. אז קנו לנו כל מיני מתנות וחטיפים. אמרנו יאללה נעשה סרטון ונטעם כמה דברים. בואו נטעם הנשנושים האלה שהם נראים מה זה מעניינים. אז יש לי פה, נראה לי זה סוג של סמבה עם תפוחים. יש לי פה משהו עם קמבוצ'ה, עם זרעים של קמבוצ'ה. לא יודעת, נראה כמו פרה. ובוטנים! בואו נתחיל מהבוטנים, כי זה נראה מאוד טעים. רון אוהב בוטנים. אני אוהב בוטנים. זה נראה טעים. או, זה קשה. כן. נפל בוטן. ריח חזק של בוטנים. זה דווקא אומר טוב. עוגיה כזאת, קרנצ'ית. אני אומר, חרטכות בוטנים כזאת. לא רע בכלל. טעים מאוד. ממש. ממש נחמד. הבא ניתם את הקבוצ'ה, אז זה עם זרעים של הדלעת הזאת, היפנית. אנחנו ממש אוהבים את הדלעת היפנית. זה נראה לי גם אותו סגנון של העוגיה. פשוט עם הזרעים אחריהם והכל נופל לי. כך. כן. אני לא מריח כלום. ממש פריך כזה. טעים. זה אהבתי. אני אוהבת פחות בוטנים, הוא אוהב יותר. אני מאוד אוהב בוטנים. אבל זה מאוד אהבתי. טעים מאוד. אוקיי, זה החטיף הבא. יהיה לנו הרבה טעימות עכשיו. אז זה נראה משהו קצת עם תפוחים ועם סומסום שחור מאחורה. וואו, זה נראה מעניין. זה ממש נראה מעניין, זה ממש קל כזה. משהו קריספי. כן? זה לא אהבתי. משעמם. אני אהבתי. אה? כן. אהבתי. אני אהבתי כי הוא אפשר לחפש את הטעם שלו, ובטא שאתה מוצא אותו הוא טעים. כאילו אני אוכל צ'יפסים. אני אשים את זה חזרה. טעים. אחרי זה תאכל את זה לצהריים. אוקיי, זה נראה משהו עזוי, זה כאילו קליפות של בוטנים. ממש, יש שם את הקליפות של הבוטנים. יאה, תסתכלו על זה. רק הקליפות? יאה, מכירים את הקליפות האדומות האלה שיש להם? טוב, יאללה, קליפות בוטנים. ובוטנים עצמם, כן? אוכלים קליפות בוטנים. לא את הבוטנים, את הקליפות של הבוטנים. כוח. איך זה? יבש? וואו. תן כמו קליפה של בוטנים. ממש. מוזר לי. מוזר רצח. אוי ווי. עזוי. עזוי, אבל שיהיה. יבש כזה, לא יודעת, לא אהבתי. לא, לא אהבתי בכלל. כאילו לכם נייר. נכון. כן. כמו מחדדים עיפרון, השאריות הזה. הספר של העיפרון. אוקיי, זה הנשנוש הבא שכחתי להראות לכם. זה גם בוטנים נראה לי. כן? יא. אוהבים בוטנים. יא. כנראה זה אזור של בוטנים. כך. תביא לי חצי. מזה? כן. ניקח ביס. ככה נחסוך בנשנוש ונאכל את זה אחר כך. או, או. יש איזה טעם. כן? סוף סוף. אני לא יודע מה הטעם הזה. אבל יש לו טעם. טעם, דווקא עוגיה כזאת עם בוטנים. יש עוד המון. המון, זה לא נגמר. טוב, יאללה, בוא נעשה את הסומסום הזה. סומסום. נראה אותו דבר כמו מה שטעמנו לפני זה. נראה לי האזור הזה הוא אזור של סומסום ובוטנים וכאלה וזרעים. אין לי מושג. נראה לי. אין לי מושג. מעניין לך איך מגדלים סומסום, אני דווקא לא יודעת. זה יורד מהשמיים כמו גשם. בוא נשבור את זה. אוף. אוו, כמה אבק. אה, זה נראה יבש כזה. קח, תביא לי חצי.
שנושים יפנים לפעמים ממש כאילו דברים שמזכירים קופסאות. לא. קרטון? קרטון. זה גם טעם של קרטון. קרטון עם סומסום. אני טועם את הסומסום. ואני אוכל אותו עם משהו פשוט יבש. מאוד יבש. האמת היא שאני מבין שלא אמורים לאכול אחד אחרי השני ככה. נכון, בגלל זה זה כבר... כן. נמאס לנו כי אנחנו, אוקיי, מכירים את הטעם. הבא. עם סומסום. אני יכול לדמיין אם מישהו נתן לי רק אחד, לאכול אחד, הייתי אומר, אה, מעניין טעים. כן? אחרי 10, לא טעים. אבל אני מבין שזה הטעות שלנו. אין לו מושג מה זה, זה נראה כמו משהו עם רכבת, Magic Train Ride. תביא את השני. אני אפתח את זה בנתם. רגע, זה אותו דבר? כן. זה אותו דבר. אותו דבר. סבבה. אוקיי, יש לי עוגיה. זה ביסקיט? עם רכבת, ביסקיט כזה. Train ביסקיט? Train ביסקיט. אני אוהב ביסקיט. ביסקיט. אני לא מתלונן. ביסקיט. בא לי חלב. ממש, בא לי הוא טעים. הוא כן טעים. טעים. ביסקיט. ביסקיט. קרמל זה קרמל, והוא נשאר קרמל כל הזמן. אני עדיין לא פגשתי קרמל שהוא לא היה טעם של קרמל. נראה כאילו עיצוב של פעם כזה. רטרו. קנדי כזה. אבל הוא לא נראה כמו קרמל. או, לא. הוא נראה משהו הזוי. נראה לי לקחו את הסוכר ועשו מזה קרמל. יש לו ריח מוזר. הוא לא רע. רגע. טעים. רגע. הנה, הטעם נכנס. נראה לי השתמשו בסוכר של הענבים. וואו. זה טעים מאוד. הוא לא טעם של קרמל, הוא יותר טופי. ימה נו קיבודו קרמל. כן. הקרמל בטעם, או עשוי מ... מ... נו? ענבים. ענבים, ברח לי המילה. ממש טעים. או, זה נחמד בפה אחרי כל הוואפלים האלה. אבל הוא לא מרגיש כמו קרמל, הוא יותר טופי. מה שתיים. אז החברה שלחה לנו גם מסכות הפנים. טוב. ייי. קדימה, גדש. ואחרון חביב זה זה. נכון. החטיף הזה ממש גדול ביפן, קוראים לזה קולון. קולון. קולון של מחברת גליטה? גליקה, גליקה. יאללה, בוא ניתן. אז נראה לי זה גם טעמים של האזור, נראה לי זה בטעם אדממה. בינתיים הדברים נשנושים שטעמנו בטעם אדממה ממש טעימים. אדממה הוא טעים. סוף העניין. אז מגיעים פה כל מיני אריזות קטנות. רוצה לפתוח כאן. יאה. לא, פותח את האריזה, הוא אוהב לפתוח אריזות. רוצה להראות להם? מרח יד. זה לא מפתה. וואו, וואו, זה ריח. בואי תריחי. יא, הרחתי מזה. אז זה כאילו ופלה כזאת של גלידה, ובפנים יש קרם. הוא מרגיש כמו קולן רגיל. לא. זה דווקא לא טעים בכלל. כאילו, מישהו הכין אוכל לתינוקות באדממה. תביא עוד אחד. זה מגעיל. הוא מגוזר אותך. מגעיל, זה אוכל לתינוקות. מגיש כמו בייבי פוד בפנים. אה, זה בייבי פוד, עשוי מאדממה. איכסה. לא, זה מגעיל. אדממה וסוכר לא משתלב טוב ביחד. או, זה מגעיל. אבל זה טעים. זה היה אמור להיות אחרון החביב, אה? אה, חשבתי שזה יהיה טעים. יחסר. אוקיי, חבר'ה, שמנו מסכות פנים. הן קצת מסכות. וזהו, אני מקווה שנהנתם מהטעימות. אל תשכחו לעשות לייק, לשתף תגובות, הערות, תשובות, תלונות פה למטה. זאת, תהנה.